אומייגאד, חבר'ה, אומייגאד, החבילה הגיעה, אני כל כך מתרגשת. צילמתי את זה בבוקר, אני עכשיו עורכת להראות לכם. קיבלתי מתנה מדהימה, יש שם דברים שמאוד רציתי שיהיו לי. מיפן, חבר'ה, מיפן, ולא סתם, לא אני הזמנתי. קיבלתי מתנה, אני רוצה לכם לנחש ממי. אחת, שתיים, שלוש. אני מאמינה שניחשתם נכון, זה מאירה צ'אן מיפן, שיש לה ערוץ מדהים, ואני אשים לינק לערוץ שלה, אם אתם במקרה לא מכירים, קשה לי להאמין. ואני אשים רגע תמונה שלנו יחד מסרטון שצולם בחורף, שהייתה בארץ פה בטיול, ונתחיל עם הקופסה המדהימה הזאת. באמת אין לי מילים, אין לי מילים. בואו נתחיל. אז אם אתם שואלים אתכם, במקרה מי זאת אירה צ'אן, זה אני ואירה בזמנו שעשינו סרטון בארץ. בואו נתחיל. אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. רגע, אני חייבת קצת להתרשם, ואז אני גם, וואו, אוקיי. אומייגאד, אומייגאד. אומייגאד. סקוויצ'י. רגע. וואו, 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 וואו. יו, וואו, מה זה? אוי! אוקיי, עוד שנייה אני אראה לכם הכל, אבל I'm so excited. וואו, וואו, איך רציתי את הדברים האלה, חבר'ה, זה חלום. זה חלום שהתגשם. אוקיי, עוד מעט אני אסביר, וגם מובן אני אעשה על זה סרטון. אני אעשה משהו עם זה, אולי לא בסרטון הזה, אבל דפנט יש פה דברים לעוד מלא סרטונים כיפים. טוב, אז יש לנו ככה, נתחיל. יש לנו פה קרם ידיים של פוקימון, אומייגאד, אומייגאד, וזה מלאפי, אם לא אמרתי, אם אמרתי זה נכון, ואם אתם רוצים לראות, שזה באמת יצא אירה, תודה, אחד הפוקימונים שאני ממש ממש אוהבת, הם חמודים בטירוף. כמובן פיקאצ'ו תמיד מקום ראשון, אבל יש לי כל כך הרבה דברים של פיקאצ'ו שזה כזה חמוד, אני לא רוצה אפילו לפתוח את זה. איזה כיף, בוא נריח. זה סגור, אבל עדיין יש איזה ריח טוב. וואו, מעולה. איזה חמוד זה, אני לא מאמינה. אוקיי, אז נשים פה בצד. רגע, נעשה ככה ונשים בצד מה שאנחנו פותחים. אוקיי, וכבר ראינו את הדבר המקסים הזה. זה קלמר, פאוץ', I don't know, אבל זה חמוד בטירוף. קוואי, הלו קיטי. אוי, איזה חמוד, אפשר לשים פה כל מיני דברים כיפים. וואי, זה כזה מתוק. ומה יש לנו פה? רגע, בוא נראה מה, עוד מעט נגיע לזה. ופה יש לנו עוד איזה בובה חמודה מאוד קוואית. אני לא מכירה, אבל זה חמוד, ותמיד אני אוהבת דברים חמודים, לשים על התיק. דפנטלי נשים על התיק. בוא נשים את זה על התיק של פוקימון. וואו, חבר'ה, דפי אוריגמי. מי שאתם יודעים שאני ממש אוהבת אוריגמי. היה תקופה שהייתי יושבת שעות על גבי שעות ובונה דברים מטורפים. יש הרבה דברים שאני כבר לא זוכרת כמו פעם, אבל יש דברים שתמיד אני אזכור. רגע. ויש פה גם ספר, יואו, זה מעולה בשבילי. מעולה. כי אני עכשיו עם החוגים והילדים, זה ממש טוב שיהיה לי ספר כזה איתי. איזה יופי. עכשיו, בספרים האלה יש קודים, כל מיני ציורים שאני כבר חלקה מכירה, שזה בעצם שפה של אוריגמי. איזה יופי. אתם רואים את זה הפוך. ככה נדפדף קצת. איזה מגניב. וואו, מושלם. רגע, ראיתי פה משהו ממש מגניב. וואי, פסנתר. איפה זה היה? ברח לי. דברים כיפים. תודה, תודה, תודה. אז יש לנו את זה. בואו נראה את הדפים. אני רוצה לראות את הדפים. רגע. מעניין איזה סוג של דפים הם. וואו, שחור. דברים זה הדפים, צבעים יפים. הם רגילים, לא דו צדדי. וואו, יש גם את הזהב, אתם רואים? יש דף זהב, אני תמיד שומרת את הדפים האלה. מעולה, מעולה, מעולה. באמת, אני צריכה קצת לעשות לכם סרטונים על אוריגמי. תגידו לי אם אתם רוצים
שאני אעשה קצת אוריגמי, קצת יחזור לזה. כל אלה, עומת, אני אסביר לכם מה זה הדברים האלה, שאני באמת, באמת חלמתי לעשות את הדברים האלה, ואף פעם לא היה לי את זה. אפילו לא הזמנתי את זה מחול. את כל הדברים. חבל שאין את זה בארץ, את הדברים האלה. זה אחלה סרטון שאני רוצה לעשות לכם. פה מדבקות שכאלה. זה חמוד, אפשר לעשות עם זה המון דברים, מי שראה כבר שעשיתי. יש לנו פה חטיף. בוא נטעם. עומת נטעם את החטיפים. יש לנו פה עוד חטיף. נראה מאוד מעניין, אנחנו נטעם את זה. לא, זה לא חטיף, זה סוכריות. הכל, מה שאני אוהבת, שזה הכל כאילו, ואפשר לעשות עם זה המון דברים. יש לנו פה כאלה כוסות קאפקייק, שאפשר לעשות, לשים קצפת. נראה לי זה הקצפת. כמו הדקודן שאני עושה בבית עם הסיליקון. וזה חומר ידידותי, לא סיליקון כמו המסריח של הבנייה. זה ממש חומר ידידותי שאפשר לעשות עם זה דברים משגעים. ואני מאוד אשמח להכניס את זה יום אחד לחוגים שלי, אבל אני צריכה כמות מאוד גדולה. יש פה שוקולדים ועוגיות וקרמים לעשות. יש פה דוגמה, תראו איזה יופי. וואו, איך אני מחכה לעשות את זה? Oh my god. ויש לנו כוסות קטנים כאלה מתוקים. מה עוד יש? וואו, יש עוד. אוי, סוכריות. איזה יופי. יואו, זה ממש עוזר. ממש. לפעמים אני חותכת קטנים מפים וצריכה לחמם, וזה עבודת נמלים. תראו, פשוט, פשוט צריך להגיע ליפן. מה יש לנו פה? שקית מיפן. זה, יש לנו פה סקוויצ'י אוראו. חמוד. יש פה עוד כאלה טטוטים כאלה. וואו. ועוד קרם, יום מעולה, עוד קרם. יש. ויש לנו חטיפים. רגע, יש לנו עוד הפתעה. מעניין. רגע, בוא נראה מה יש בפנים. מה זה? I don't know. ג'לי. עכשיו, אני לא יודעת אם זה למאכל, כבר היה לי פעם פדיחות שכמעט אכלתי סליים בקופסה של טופ גיק, או שזה סליים פשוט, שאני לא אוכל את זה על היסטר. רגע, I don't know. לא יודעת, נראה לי שזה סליים, לפי דעתי. עירה, זה סליים או איזה ג'לי מאכל? תמיד יש לי קטע עם הדברים האלה. אני כמעט פתוחה שזה סליים. רגע, בוא נפתח את זה. הגיוני, נכון? אני יודעת, ביפן יש דברים מוזרים. שיכולים להיות פתאום מאכל דווקא. בוא נראה. אולי זה כן מאכל. I don't know. אוקיי, אני אעשה. עירה, תגידי לי, זה סליים או איזה סוג של אוכל ג'לי כזה? כי זה לא ברור לי. אוקיי, אז אני אשמור את זה. אוקיי. מעניין. זה מריח דווקא כן אולי אוכל, אני לא יודעת. אי אפשר לדעת, אני לא קוראת יפנית. עדיין לא. מעולה. יופי, עכשיו בוא נטעם את זה. זה אנחנו יודעים שזה אוכל. זה אותו דבר. בוא נראה. אני רואה שזה לא משהו חריף. ירוק. אוקיי, זה מוזר. אוקיי, אני תואמת. אני לא יודעת מה זה, אני תואמת. זה שוקולד ירוק. וזה מאוד טעים. זה קיט-קט הזה, איך שקוראים לזה. מעניין למה זה ירוק. סליחה על ההפרעה, חברה שלי הגיעה, אז הזדמנות מעולה לתת לה גם לטעום דברים מיפן, נכון? נכון. יופי. רונית, רוצה להגיד שלום לילדים? שלום. קחי. זה נראה כמו 5 אבנים. נכון. ויש פה שוקולד בצבע ירוק. טעים. מה את אומרת? טעים? יפה. רגע,
מעניין. נראה. בפנים שוקולד. טעם שונה, נכון? אז זהו חברים, כמובן, כמובן, קודם כל, כמה דברים חשובים. את כל הדברים האלה, אנחנו נעשה ביחד דברים כיפים ונבנה ביחד, וגם אני אכניס, לא רק ממה שפה, אני רוצה להכניס עם עוד אלמנטים שיש אצלי בבית, שאיך אפשר לשכלל את זה ולעשות דברים כיפים. אני אשמח גם לעשות מאוריגמי כמה דברים, תגידו לי באמת אם אתם רוצים שקצת אני אעשה דברים, מזמן לא עשיתי. וזה לא מובן מאליו, המון המון תודה לאירה צ'אן ששלחה לי את הקופסה הזאת מיפן, ואני מקווה ומתפללת שיום אחד אני אעשה את הבלוגים האלה וניפגש ביפן, גם בישראל, אני תמיד אשמח שתחזרי אלינו שוב ושניפגש שוב, אבל באמת הלוואי הלוואי שניפגש ביפן מתישהו בשנים הקרובות. זה גם יהיה חלום שלי. אז שוב המון תודה, וכמובן יהיה גם לינק למטה של הערוץ שלה, אם במקרה אתם לא מכירים אותה חבר'ה, רוצו להכיר אותה, באמת יש לה ערוץ מקסים ומשגע, ויש לה שתי ערוצים בעצם, אז תוכלו גם לראות את שתי הערוצים. זהו, וכמובן איך עושים את כל הדברים האלה בסרטון אחר, אנחנו נקרא לזה המשך החבילה מיפן או משהו כזה, שתדעו שזה המשך, וזה יהיה ממש ממש בקרוב, זה לא יהיה רחוק אחד מהשני, אוקיי? זה יהיה יחסית חופף קרוב אחד לשני. המון המון תודה, איזה כיף. ממני מייקי אמתי, ביי, נשיקות, תודה, תודה, תודה.